גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אז במקרה ואולי אתם לא כל כך מכירים אותי, אני אציג את עצמי עכשיו. שלום, נעים מאוד, אני אשלי וקסמן בקשי ואני שונאת בזבוז זמן. זה הדבר שבאמת, כאילו אחד הערכים הכי חשובים לי זה שלא יבזבזו לי את הזמן. אני חושבת שהייתי מגדירה את עצמי control freak, מישהי שממש ממש ממש חשוב לה להיות on top of her shit כל הזמן, you know what I mean? אצלי היומן מאוד מאוד מסודר, אם משהו לא רשום לי ביומן זה לא קורה, הכל אצלי ממש ממש מתוכנן היטב ברמה של אם אני חופפת היום ומחר אני מצלמת אז אולי אני כאילו כזה. עכשיו אני כזאת כי זה האופי שלי, אבל אני גם כזאת בגלל שיש לי קריירה וארבעה ילדים ובן זוג מן הסתם, אז כאילו כל הלוזים של כולנו צריכים להיות מסונכנים אחד עם השני, וגם בנוסף לכל מאוד מאוד חשוב לי שתמיד יישאר לי זמן לדברים שחשובים לי, כמו ספורט, מדיטציה, לשבת לקפה עם חברה. אז בגלל שהכל חשוב לי, אני סופר מתוכננת, סופר מחושבת, והכל אצלי תמיד לפי המשבצת שלו ביומן. אז מה קורה כשאשלי וקסמן בקשי מגיעה למקום והפגישה מתבטלת? סיפור אמיתי, ממש מהיום, היה לי פשוט יום מתוכנן, יום שלם מתוכנן, שהכנסתי לתוך היומן והלוז, והיה נורא נורא חשוב שיקרה היום, כי לא היה לי זמן לזה עוד כמה ימים, לא משנה. והגעתי לשם, וחיכיתי, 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 ובסוף זה התבטל. ובעצם זה בזבז לי את כל היום עבודה. עכשיו בדרך משם, שכאילו כבר הייתי כולי מבואסת על זה שזה התבטל ובזבזו לי את הזמן, דיברתי עם חבר שככה נתן לי רעיון, תוך כדי שכאילו היינו בטלפון ואני מספרת לו מה קרה, אני כזה, Oh my god, like that's a good idea, I'm gonna go home and make a video about this. אז תודה רבה לחבר שהיה איתי בטלפון ונתן לי השראה לסרטון. אז במקום לבזבז את כל היום הזה, אמרתי אני אשב איתכם ואני אדבר איתכם על נושא שנורא נורא נורא חשוב, איך להתמודד עם בלטמים. או, הנה בלטם, אני יושבת לצלם והכלב שלי החליט להתחיל לנבוח עכשיו. האם אני אתן לזה לחרפן אותי? כן, אולי קצת. ג'אנגו! ליה? Can you tell Django to be quiet because I'm in the middle of filming a video. אז מה זה בלטמים? בלטמים זה בעצם בלתי צפוי? בלטם, בלתי, לא, מה זה בלטם? בלתי? מתוכנן? הטיקט בלתי מתוכנן. אנחנו הולכים לקרוא לזה איך להתמודד עם אתגרים לא צפויים. כמובן שיש אתגרים לא צפויים שהם קטסטרופליים ובאמת לא היה לנו שום סיכוי לדעת שדבר כזה הולך לקרות, ויש לנו גם מנגד דברים שהם באמת בלטמים כאלה של או הגעתי לפגישה והתבטלה, אוקיי? אז חשוב גם לעשות את ה-distinction, את ההבחנה, אני חושבת, אבחון או הבחנה? אני חושבת הבחנה בין השניים, אוקיי? אבל אני חושבת שהדרך התמודדות בין דברים ממש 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 דרמטיים לבין דברים של היום יום, תכלס הדרכי התמודדות הם די דומים. אז בואו אני אשתף אתכם מה אני עושה כשבעצם מתקילים אותי, ואולי לכם גם יהיו עוד טיפים, אז אם יהיו לכם עוד טיפים, תרשמו לי אותם למטה בתגובות, because I don't know it all, I don't. לפעמים אנשים חושבים שכן, אבל אני ממש לא יודעת כלום. למעשה, אני אפילו לא יודעת למה אתם פה צופים בי. אז דבר ראשון שאני עושה, זה אני אומרת לעצמי בראש, רגע, בוא נחשוב כמה נזק באמת קרה פה. אוקיי? אז זה כאילו מה שנקרא להרגיע את הרוחות. באמת, זה נורא נורא חשוב שלפעמים דברים ככה מתקילים אותנו ואנחנו נכנסים ללחץ, ואני בתור מישהי שגם סובלת מחרדתיות, זה מתקיל אותי ואני כזה... אבל אני נותנת לעצמי רגע לנשום ולהגיד לעצמי בראש, אוקיי, מה באמת גודל הנזק פה? What's the worst case scenario שיכול לצאת מזה? מה באמת הכי גרוע שיכול לצאת בגלל הלא צפוי הזה? נגיד בניגוד למקרים באמת דרמטיים כמו פתאום יש קורונה בעולם, המקרה שלי היום של זה שהתבטלה פגישה ובזבזתי שעתיים מהחיים שלי, זה לא אומר שכאילו משהו קטסטרופלי קרה פה. נכון, זה מעצבן, נכון, בזבזתי זמן, נכון עם הזמן שלי, כאילו הזמן שלי מאוד יקר ועם הזמן הזה יכלתי לעשות מיליון ואחד דברים אחרים, אבל בסופו של דבר אני גם אומרת לעצמי, אוקיי, אז בזבזתי שעתיים, כאילו, אוקיי, מה קרה? כאילו, מחר נשלים את
השעתיים האלה בזמן אחר. אבל מנגד, כמובן, יש באמת דברים דרמטיים וקטסטרופליים שקורים לנו, מאוד לא צפויים, כמו למשל, כשמישהי רוצה להשיק ליין של אדמים שהיא עבדה על זה 3 שנים, ויש קורונה בעולם וצריך לשים מסכות. אז מן הסתם, יש מקרים שזה באמת יכול מאוד לפגוע בנו, השאלה מה אנחנו עושים הלאה. אבל כן חשוב לקחת רגע את הצעד אחורה ולהסתכל בעיניים הכי אובייקטיביות, כאילו כמה נזק באמת זה יכול לעשות. זה דבר השני שאני תמיד משתדלת לעשות, ואני אומרת משתדלת כי בסופו של דבר גם אני בן אדם, ו-we're all human at the end of the day, וכולנו מתנהגים בכל מיני דרכים גם אם אנחנו יודעים שזה לא נכון. אז אני אומרת לכם, אני באמת לא, איך אומרים? Like, I'm not a saint. אני לא צדיקה. אני לא צדיקה בכל מה שאני אומרת, כי גם אני מתקשה בזה ואני עובדת על זה עם עצמי, אבל אני תמיד מנסה למתן את התגובה הרגשית שלי למצב ולאירוע. ולמה זה ממש חשוב, כאילו, למתן או לדאוג שהתגובה הרגשית היא פרופורציונלית, שהיא לא יותר מדי אמוציונלית? כי כשאנחנו בעצם מקבלים החלטות מתוך אמוציות, הרבה פעמים אנחנו מקבלות את ה... או מקבלים את ההחלטות הכי לא נכונים שיש. כשאנחנו פועלים אך ורק מתוך רגש ולא באמת לוקחים צעד אחורה וחושבים שנייה עם המוח, אז שם בעצם אנחנו עושים את כל הטעויות. כאילו משפטים כמו אני לא מאמינה שזה קרה לי, או איך זה קרה לי, או למה דווקא לי זה קרה, אלו משפטים שהם נורא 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 רגשיים, והם שום דבר טוב לא יכול לצאת מזה. זאת אומרת, במקום לקחת את זה למקום של למה זה קרה לי ואוף, זה בסה, אז גם לשים רגע את הרגשה, את הרגש בצד, ולחזור ולחשוב עם הראש. It's easier said than done, I know. אוקיי, אז אם עד עכשיו כאילו אמרתי מה לא לעשות, אז בואו נדבר על מה כן לעשות. אז כשבעצם משהו לא צפוי קורה, אנחנו יכולים באמת לשקוע לתוך המקום הזה ולהתבאס ורק לטחון מים על זה שמשהו נורא מבאס קרה. או אנחנו יכולים לזכור או להזכיר לעצמנו יותר נכון מה המטרות או היעדים שלנו לטווח הרחוק. וכשאנחנו בעצם מתפקסים על זה ומזכירים לעצמנו, אוקיי, כאילו, סבבה, ditch in the road, או מה שנקרא, is ditch in the road even a word? A sentence? A phrase? I don't think it is. It's definitely not a ditch in the road, because the ditch is on the side of the road. Oh my god, what do you say? A pothole in the road? רוצים לדעת מנין האנגלית שלי? A dip in the road? I'm gonna Google it. There's a sign, like a diamond sign that says dip. I think dip. What does dip mean? A hidden dip is a partial disappearance. אני אפילו לא זוכרת מה ניסיתי להגיד. אני כבר זהו, איבדתי את זה לגמרי. על מה דיברתי? רגע. I think you do say ditch. אנחנו דיברנו על זה שאנחנו צריכים להתפקס על המטרות והיעדים שלנו לטווח הארוך, כי בטווח הקצר תמיד יהיו לנו אתגרים, מכשולים, בלתי צפויים, וגם כישלונות. זה חשוב להגיד, יהיו לנו כישלונות, וזה בסדר, כי עם כל כישלון אנחנו לומדים, צומחים, מתחזקים, מכינים את עצמנו בשביל ההצלחה הגדולה. אז הכל טוב. אנחנו פשוט צריכים כל הזמן במקום להתפקס, כאילו זה טוב רגע אם נגיד היה איזשהו משהו נורא קשה שעברנו, או כישלון שחווינו או משהו כזה, זה כן חשוב לעצור רגע, לחוות את זה, להרגיש את זה, ללמוד מזה, כאילו להסיק את המסקנות שצריך, אבל לא לאבד את הפוקוס ממה המטרת על שלנו. אז זה משהו שממש מלווה אותי במשך כל החיים, אבל ממש ממש בעשור האחרון, כי אתם איתי כבר עשור, ואתם יודעים שכבר עשור כל פעם יש עליות וירידות ועליות וירידות ועליות וירידות, אבל מה שחשוב זה שבסופו של דבר אם הייתי שמה את הכל כזה על גרף, אז אוקיי, אז עלייה וירידה ועלייה וירידה ועלייה וירידה, אבל in the big picture הכל כאילו במגמת עלייה, אז הכל טוב. הבעיה שלנו זה שאם דברים הכל במגמת ירידה. אבל גם אם הכל במגמת ירידה, זה לא אומר שאני צריכה להפסיק לחשוב על מה היעד שלי או הכוונות שלי לטווח הרחוק. כי רק אם אני כל הזמן אזכיר לעצמי לאן אני בעצם רוצה להגיע, רק אז אני באמת, יש לי בכלל אפשרות אולי להגיע לזה. אם אני כל הזמן אגיד לעצמי, נכשלתי, בטח אני אקשל, אז אין סיכוי שאני בכלל יצליח.
וזה כבר נושא שקצת לא קשור לנושא הסרטון, אז אנחנו הולכים להמשיך הלאה. אם בזבזו לכם זמן, או בזבזתם זמן עד כה על משהו, ואז הגיע הבלתי צפוי הזה, וכל מה שעשיתם עד עכשיו הוא כאילו בזבוז זמן או לא רלוונטי, אז אל תמשיכו לבזבז עוד זמן. תיקחו את המעט זמן שנשאר לכם, ותשימו את זה למטרה שבתוך התוכנית שלכם, למטרת על או טווח החוק. הבנתם? כמו שהיום אני יכלתי ממש להתבאס על זה שכאילו, וואו, בזבזו לי את הזמן וזהו, וכבר השעה 2 ואין לי כבר מה לעשות היום כי עוד שעה אני צריכה ללכת להביא את הילדים. אז לא, באתי הביתה ואפילו לא סידרתי שיער ולא התאפרתי ולא כלום, ואני עדיין בבידי יוגה שלי מהבוקר, ולא מעניין אותי, הדלקתי את המצלמה וישבתי וצילמתי את זה. למה? כי הסרטון הזה משרת אותי ומשרת אתכם למטרת על של הערוץ הזה ושל התוכן שלי ושל מה שאני בעצם מנסה לבנות עם עצמי. אז אני יכולה כאילו להיות כזה אוף בסה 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 בסה, או אני יכולה לקחת את השעה שכן נשארה לי עד שאני צריכה לאסוף את הילדים ולעשות משהו פרודוקטיבי עם השעה הזאת. אני חושבת שמה שאני מנסה להגיד פה זה כן לנסות לזהות את ההזדמנויות שיכולות להגיע מתוך הבלתי צפוי. כי גם בקורונה אנחנו ראינו מלא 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 עסקים מתרסקים, אבל ראינו גם מלא עסקים שלא התרסקו בגלל שהיה להם את היכולת לזהות שאם הם רק משנים משהו אחד, שניים, שלוש בעסק שלהם, אז דווקא העסק נורא נורא יצליח. והמון עסקים בקורונה הצליחו לפרוח בגלל שפתאום היה לזה ביקוש, בגלל שאנשים נגיד לא יצאו מהבית, אז כל מה שקשור לאונליין. באנגלית המילה שאני חושבת עליה כרגע זה פיבט. פיבט! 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 And I don't know how to say it in Hebrew. Search that shit. ציר? No, that's if it's a noun. I want it in a verb. לסובב על ציר. אני לא יודעת אם זה מתאים פה. אני אנסה להסביר. פיבט זה כאילו, נגיד העסק שלכם עושה דבר כזה, ואז באיזשהו שלב מגיע איזשהו משהו לא צפוי, ואתם אומרים, רגע, אני עכשיו אקח את העסק שלי ככה, כאילו הבנתם, סובבתם על ציר, I don't know, אבל בעצם שיניתם קצת את הכיוון של העסק, לעשות משהו אחר, ואז בום, הצלחה, yes, we're on it, we're doing it, we got it, you got it girl, you got it, כי זיהית שהיה פוטנציאל למשהו אחר, ועשית שינוי קטן בעסק, ובום, טרח, you're on top of your game. אני מזיעה, I don't even know what I'm saying. אבל נראה לי הבנתם מה אני מתכוונת להגיד. אני מתכוונת להגיד שבאמת מתוך כל אירוע שיקרה לנו בחיים, יש לנו הזדמנויות. לפעמים ההזדמנויות הן טובות מאוד, לפעמים הן פחות, אבל לפעמים הן ממש ממש כאילו ההצלחה שלנו יכולה להגיע רק מעצם זה שזיהינו את הפוטנציאל או את ההזדמנות מתוך המשבר או מתוך האירוע הלא צפוי. אז שוב, אם אני אחזיר את זה לסיפור שלי מהיום, אז נכון, לא היה פה איזה משהו דרמטי, אבל כן ניתה לי הזדמנות לשבת ולצלם סרטון היום, מה שלא תכננתי מראש שיהיה לי זמן לזה. אז היי, ווין, צילמתי סרטון. אם הייתי עכשיו משווה את זה עוד פעם כאילו למשבר הקורונה, אז אצלי בעסק, אני לקחתי את משבר הקורונה כהזדמנות לעסק שלי להיכנס לעוד דברים שמעניינים אותי ברמה אישית, שאחד מהם זה תזונה. כי עד הקורונה לא חשבתי לעצמי שאי פעם יהיה לי זמן ללכת ללמוד עוד משהו. וללמוד עוד משהו זה גם בשביל ההתפתחות האישית שלי, אבל גם מתוך איזשהו ראייה עסקית לטווח הרחוק של איך אני יכולה לשלב עוד תכנים בתוך היצירה שלי. אוקיי, הטיפ הבא שלי זה שמגיע לכם משהו לא צפוי, אתגר שאתם אומרים, אין סיכוי, מאיפה זה הגיע, אני לא אצליח בחיים, אז טיפ נהדר זה למצוא שותף טוב שיעזור לכם. הרבה פעמים שיתופי פעולה בין שני צדדים, זה הפתרון האולטימטיבי ובאמת הכי מהיר והכי קל כדי לצלוח איזשהו אתגר, במיוחד אם הוא היה בלתי צפוי. אז למצוא מישהו שאולי
טוב ב, או משלים אתכם במשהו שאולי חסר אצלכם, או מבחינה עסקית שאולי העסק שלכם יכול לתת איזשהו מענה או פתרון כרגע למשבר שאתם נמצאים בו, אז אני חושב, אני מאוד מאוד מאמינה בשיתופי פעולה, ואני חושבת שאם אנשים עוזרים אחד לשני בסוף זה לגמרי ווין ווין לכולם. אז לפעמים זה לא נראה ככה, אבל הרבה פעמים מתוך משבר עסקים יכולים להתחבר לתוך לעסק אחר, ואז נהיה איזשהו שיתוף פעולה, ואז זה יכול להביא להצלחה מאוד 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 גדולה. אז לא לשכוח את זה שאתם לא חייבים גם לעשות הכל לבד, אפשר למצוא שותפים והכל טוב והכל נהדר. והנקודה האחרונה שלי לסרטון הזה זה שזה בסדר גם להתפשר. לפעמים, אני לא אחת שמתפשרת הרבה, אבל לפעמים אנחנו גם צריכים לזהות שאנחנו עושים איזושהי פשרה, אבל זה בסדר. כי שוב, אם אני לוקחת את זה אחורה ואני מזכירה לכם את טיפ מספר נראה לי 3 שלי, שזה תמיד לזכור מה המטרת על או איפה אני רוצה להיות בעוד 10 שנים או בעוד 200 שנים, אז בסופו של דבר לפעמים שאנחנו מתפשרים על דברים קטנים בדרך, אבל בסופו של דבר זה בכל זאת מקדם אותנו למטרת על שלנו, אז זה יותר טוב מכלום. אז אני לא אומרת, אני ממש לא אחת של באמת להתפשר ואתם יודעים את זה, אבל הרבה פעמים כדי כאילו להתפשר, נגיד שוב לצורך העניין, מה שאני עושה כאן כרגע, הבלטם שהיה לי היום, אני יושבת כאן ואני מצלמת סרטון שאני ממש נהנית ממנו ואני חושבת שהתוכן שלו נהדר וחשוב, אבל איפשהו מבחינתי אני קצת התפשרתי כי לא עשיתי שיער ולא התאפרתי ולא כל זה, אז כאילו, וגם לא מספיק התכוננתי לסרטון הזה, כי ישבתי בלטם, אין לי זמן, רוצה לעשות את הסרטון, עושה את הסרטון. אז אני טיפונת מתפשרת, ואני יודעת שכאילו מבחינת look and feel של הסרטון הזה, הוא לא כמו שאר הסרטונים שלי, אבל בסופו של דבר אני אומרת, זה שאני יושבת פה ועושה את זה, זה בכל זאת מקדם אותי למטרת על שלי, ולכן זה בסדר, ואני יודעת שאתם תסלחו לי על איך שאני נראית, ועל זה שלא הדלקתי מזגן, ואני גם מזיעה עכשיו, וזה שמישהו מתקשר אליי, ואין לי מושג מי זה, והאפרוט שלי לא אומר לי מי זה. הלו? שלום, אשלי. שלום. שלום לך. יש! הספקתי! תודה רבה שביטלתם את הפגישה ושקיבלתי את השעה הזאת בחזרה ושהצלחתי לצלם סרטון, ולדעתי יצא פה תוכן נהדר. אז תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על סרטונים כאלה, ואם נהנתם, ואם הייתם רוצים לראות עוד סרטונים בנושאים מסוימים, וזהו. I love you all! And I'll see you in the next video! לא יודעת למה התחלתי לשלב מלא אנגלית בסרטונים שלי. אני לא יודעת למה. אני מצטערת. אני ממש מצטערת. אנחנו נפגש בסרטון הבא. Love you guys!